חזרנו, איתי דליה נוימן. אהלן. שלום. והאורחים, יורם גלר, מומחה להסרת שיער בלייזר, ודוקטור רוברט כהן, יושב ראש האיגוד הישראלי לרפואה אסתטית. שלום. שלום וברכה. אז יש בכלל חולה אסתטי? פתולוגיה אסתטית? יש כזה? תראה. יש רופא אסתטי, יש חולה אסתטי. זה נכון, אבל צריך להגיד את האמת. מה שגרוע יותר שיש חולה לא אסתטי. האמת היא שכל האסתטיקה מה זה? כל הבעיות האסתטיות הן בעיות נפשיות. יום אחד אישה מסתכלת בראי ופתאום משהו מפחיע לה. אז היא תתחיל עכשיו לחפש איך היא תפתור את הבעיות שלה, איך להיראות יותר טוב וכו'. לכן זה נשאר רפואה מלאה, זאת אומרת אתה צריך להתייחס לזה. אז בעצם אתה פסיכיאטר. אתה, נגיד, אתה פסיכיאטר של הנשמה, זאת אומרת לא של הבעיות כאילו כימיות של השכל, אבל ממש אתה חייב להתייחס ואתה צריך, איך אומרים, להתייחס לאסתטיקה כתחום רפואי מלא. מה הוא כולל? מה כולל? מה עוסקת הרפואה האסתטית? רפואה אסתטית זה כל מה שקשור לאסתטיקה שזה לא כירורגיה. רופא אסתטי הוא לא מנתח, הוא מבצע פעולות רפואיות ברמה רפואית, כן? ששייכות לתיקון של בעיות אסתטיות. אין מלחמה בין רופא אסתטי או בין כירורג פלסטי או אסתטי, כן? לא, אנחנו חברים טובים. לכן, אבל הציבור מדי פעם הוא יכול לחשוב שיש תחרות. אין תחרות. זה השלמה. בדיוק. וזה מאוד חשוב שאנשים ידעו שאחד משלים את השני, מדי פעם מתחילים עם הרופא, אחר כך הולכים לכירורג, מדי פעם מתחילים עם הכירורג ומשלימים עם הרופא. איזה פרוצדורות למשל הרפואה האסתטית? פרוצדורות ברפואה האסתטית זה תחום מאוד רחב, שהוא התחיל רק לפני בסביבות 20 שנה, 25 שנה, שהוא מתרחב עוד יותר ועוד יותר, עד שום אחד, אני מניח שזה יהיה התמחות בבית חולים, כמו כל התמחות אחרת. זה כולל את כל מה שקשור להזרקות, זה כולל כל מה שקשור לפילינגים, מפילינגים קלים עד פילינגים עמוקים, זה כולל כל מה שקשור לטיפולי לייזר, זה כולל כל מה שקשור לטיפולי ורידים, נימים וכו' וכו' וכו'. זה תחום מאוד רחב, ולאט לאט אנחנו נכנסים איך אומרים, לתחומים האלו. זה מתחיל להתפתח לפני 30 בערך, 25 שנה שהגעתי לארץ, לא היה שום רופא אסתטי. אתה הראשון. והתחלתי עם זה, ולאט לאט עכשיו עשיתי הכשרה ל-130 רופאים בארץ שהם למדו את זה ומשתתפים פעולה דווקא עם הרבה פלסטיקאים. אז רגע, בוא נדבר לא רק על הרופאים אלא על המטופלים, ואתה רצית לתת עצות טובות למי שנמצאת לפני ביקור אצל רופא. אישה פעם אחת מתעוררת, הולכת למראה והופ, היא מחליטה שהיא צריכה לעשות משהו. אבל מה שצריך לדעת שיש שלבים, יש כמה שלבים שהיא צריכה ללכת על פיהם. זאת אומרת, שלב ראשון היא צריכה לעשות הגדרה מאוד מדויקת על הדברים שמפחיעים לה. להכין ממש... להכין, כן, היא צריכה ללכת. אבל כאן, לדעת את זה, היא צריכה דבר אחד, ללכת מול הראי. אבל מתי ללכת מול הראי? אז לא בבוקר שאתה מתעורר, זה אסור לחלוטין, כי כל הנוזלים מהשכיבה ששכבת כל הלילה, כל הנוזלים, איך הם מתרכזים מסביב לעיניים, ואין לך את התמונה ואתה נראה על הפנים שאומרים, זה לא סתם ביטוי כזה. אז מתי... ואז אתה צריך ללכת, אתה צריך, אחרי שעה בערך שאתה מסתובב בבית, לקחת מקלחת, שתית קפה וכו', כבר אתה מתחיל, איך אומרים, להיראות בממוצע שלך. וזה הזמן לגשת ולראות. ואז אתה מסתכל. ואז היא צריכה ממש לעשות רשימה, מפריע לי פה, מפריע לי כאן. יש לי שאלה לשניכם, באמת מעניין אותי, והנה הזדמנות כאן בפורום המכובד. אישה שבאה לרופא אסתטי או לפלסטיקאי כמוך, ואומרת, מה דעתך דוקטור? אני נגיד בת בגיל כזה וכזה, חברות שלי כבר מתחילות לעשות כל מיני דברים, מה כדאי לי לעשות? אני אגיד לה, אסור. הרופא אסור לו להגיד מה הוא רואה, כי קודם כל זה לא אשתך, אז לא אכפת לך כל כך מהאסתטיקה, מכל הדברים האלו. זה מאוד חשוב, שמה שחשוב זה אישה צריכה להגדיר לעצמה מה שמפריע. למה? אני נתן לך דוגמה פשוטה, מאוד מאוד מפורסמת. ברברה
סטרייזנד שיש לה אף מכוער ביותר, ואף פעם היא לא עשתה שום דבר לתקן את האף. מה זה אומר? זה אומר שגם לא חייבים לחסל אותו, גם אפשר לנצל אותו, אפשר לנצל את הפגמים, לכן זה חשוב לדעת מה שמפריע. אחר כך זה ברור שהרופא הוא יכוון את האישה לכיוון הנכון. אז בואו רגע נדלג כבר להצעה הבאה. אמרת קודם כל לראות בדיוק מה מפריע לך. יפה. אחרי זה מה שאני חושב שהיא צריכה, ממש שיעורי בית, לשבת, לרשום כמה שאלות, לא הרבה, כי ברור שרופא לא יכול לעשות החצאה מלאה על כל האסתטיקה, אבל כמה שאלות ברורות על הדברים. לדוגמה, מה הם השיטות, כל השיטות שהן שייכות לפגם שיש לי. אז הרופא הוא יפרט בקיצור, הוא יפרט את כל השיטות. אם זה הזרקות, אז הוא צריך לפרט את כל החומרים שאפשר להשתמש, לשלוט על הפגם שישנו. דוקטור כהן, יש סיבוכים ברפואה האסתטית? זה ברור. יש דברים שהמטופל צריך לדעת לפני שהוא מגיע. נכון מאוד. אבל זה מראש, זה עיקרון של כל אחד ואחד. כל הרפואה מסוכנת, נקודה. זאת אומרת, אין דבר כזה, אתה הולך לרופא, לא משנה איזה רופא, יש סכנות בכל תחומים שבה. הרפואה האסתטית היא גם רפואה, יש חומרים שיש להם תופעות לוואי, יש ניתוחים שיש להם תופעות לוואי. כאן צריך להתעניין וצריך ממש לעשות שיעורי בית, לשאול את הרופא, וצריך לדרוש מהרופא את התשובות. דוקטור כהן, בשתי מילים על הסיליקון, סוגיית הסיליקון שמעסיקה את כולם, את העיתונות, המטופלים, מסוכן, לא מסוכן. תראה, חיפשתי לדעת מאיפה התעניינות של כל העיתונות על הסיליקון. מצאתי רק דבר אחד. בגללך. כן, יכול להיות. אבל בתת מודע של אנשים, סיליקון זה ציצים. זאת אומרת, יש איזו מהות ואיזו מהות מינית כזו שמעורר אינטרס כלשהו. אבל צריך לדעת את הדברים בצורה מאוד מאוד ברורה. בקצרה. כן, מאוד קצרה. סיליקון הוא סייף, הוא מאוד בטוח, וזה אחד מהחומרים הכי טובים שקיימים היום בתחום של האסתטיקה. אלא מה? שהוא לא לכל מקום. מה עמדת משרד הבריאות האמריקאי ומשרד הבריאות הישראלי לגבי הסיליקון? משרד הבריאות בארצות הברית, הוא נתן, בקצרה, הוא נתן אישור, בלי שום הסתייגויות, להשתמש בסיליקון משווק בארצות הברית לטיפולים קוסמטיים. קוראים את זה אישור אוף-לבל. בארץ זה כבר 11 שנה כמעט, שמשרד הבריאות נתן אישור בלי שום הסתייגויות להשתמש בסיליקון לטיפולים קוסמטיים.